כמה? שתי דקות ושתים עשרה שניות. שיט, חמש דקות לאימון. תגידי, אמא שלך באה מחר? לא, רק אבא. הוא מביא מצלמה. אה, מגניב, אז תראה את זה בבית חולים. בנות, קדימה למים. ואני חכי רגע. חמודה, תתלבשי בבקשה ותחכי ליד המשרד. אבל תחרות מחר. דבי. אבל מה עשיתי? אז קדימה, תלכי. אמא. דורונקה, כבר דיברת עם בית הדפוס על המודעות? טוב, מרים, באמת, אין לי כוחות לזה עכשיו. תדברי עם אברהם, תחליטו מה שאתם רוצים. טוב, אתה בטח עייף. אתה רוצה שנעבור בבית החולים לאסוף את הדברים? לא, לא צריך, לא צריך. הדברים שלה פה איתי באוטו. אבל צריך להחליט איזה גודל תהיה מודעה בעיתון. אתה יודע, יש גדולה קטנה, בינונית. לא אכפת לי, מירי. באמת. בטח יפרסמו מהמשרד מודעה בינונית. לא יודע, אז הגדולה. טוב, אל תתעסק עם זה עכשיו. אני אדבר עם אברהם ואנחנו נדאג לזה. תגיד, מה עם כיסאות? אתה צריך אולי שנביא מהשכנים? יש לך מספיק? כן, כן, מירי, יש לי מספיק, אני אסתדר. אוקיי. Okay. כן, כן, אני אסתדר, אל תדאגי, תודה רבה. טוב. דורונקה, אם אתה והבנות צריכים משהו, כל דבר, אני ואברהם פה בשבילכם. אל תחשבו פעמיים. תודה רבה, יהיה בסדר. אחרי כל מה שהילדות עברו, מסכנות. טוב, מירי, אני רואה שמתקשרים אליי. בסדר, אני אחזור אלייך. Okay. טוב? אני אחזור אלייך. אבא. כן, דידי. אנחנו כבר בבית, טוב? עוד דקה. הלוואי הזה בבוקר? כן, כן. זה חייב להיות מוקדם. זה אין תחרות מחר. דניה, די. שנה הבאה תהיה עוד תחרות.
אולי תלכי להיות איתה קצת? את יכולה לגזור לי? למה את לא דופקת? איזה בוידם הבאת את הפאזל הזה עכשיו? מצאתי, ותדפקי פעם הבאה. יואו, איזה אדיר? אני לא ראיתי אותו מאז שהיינו בניתוח בבוסטון. שאספנו אותך מהבריכה והלכנו לחנות צעצועים? טוב, את בטח היית קטנה מדי בשביל לזכור את זה. לא בא לי. פליז. אי אפשר, נו, השיער שלך פה בכל מקום. אמרת לאמא שהמוכר נראה כמו קרסטי על ליצן והוא שמע. נכון. יואו, אכלתי את הסימפסונס. את רוצה שאני אעזור לך? אני מעולה בזה. את יודעת שעכשיו שבוע לא נלך לבית ספר. קיבלת אבא? מצטער, אני פשוט לא ראיתי שאת פה. אני כבר יוצא, לא? סליחה. אמא לא אוהבת שאני עושה אמבטיות. היא אומרת שזה בזבוז מים. למה היא בגד ים? רק לפני תחרות. כמה זמן היית במים עכשיו? לא מדדתי. 20 שניות לא הייתי מחזיק. ממש, אתה סתם אומר. מה השיא שלך? אני גם שונא שהאור שלי נהיה כזה מצ'וקמק כזה. אתה יודע שכל תינוק שהוא בבטן הוא שוחה ונושם במים? מי סיפר לך את זה? אמא? דניה! ראית את הסיכות שלי? אין לי שמץ. הכנת לי שלט לתחרות? אמרתי לך, אני אחות פתחנית.
יש לך גרביים לתת לי? את יכולה גם לקחת חולצה. מאיפה לך? מה זה עניינך? אבא יחס עלייך. נו, אז מה את מתערבת? כי זה לא שלך. טוב, את יכולה לעוף, אני מתארגנת. יותר אהבתי שהיא הלכה עם קרחת. את בוכה? לא. את... שלי, דניה, אתם יודעות? טוב, עוד רגע, מה אתה צועק? אבא אמר לך שאני לא באה. מה? זה בטח שלמה, הוא הקדים. אתה יכול לעזור לי עם הרינצ'ראץ? זה לא נסגר לי. דניה, די. דיברנו על זה. בשנה הבאה תהיה עוד תחרות. זה לא ילך עכשיו גם וגם. תגידו, אנחנו לא אמרנו שאנחנו זזים? אבא. אגואיסטית, חצופה, אין לך טיפת כבוד? העולם לא עובד לפי מה שמתחשק לדניה מרק. תמי מכוערת. גם ככה כל השחייה הזאת עושה לך גוף של גבר. תני לי את זה רגע. טוב, בוא נלך. סליחה. דניה. לא רוצה לבוא להיפרד מאימא? היא מתה ממזמן. הורים, נא להשגיח על הילדים בכל זמן התחרות. מקצה הבא, 100 מטר חזה. עזב. זכייניות לזינוק חוזר. Thank you.
סבוי. בן שלך, מה קרה? אה? הכל בסדר? אני גאה בך. דניאל, אתה לא מבין. If only trees could fly so high and touch the sky, I would fly high to the moon and bring it with me all the way back here for you. If only trees could fly so high and touch the sky, I would